ובאמת הרגשה פנימית מיוחדת במינה, וזה היה מסכת ארוכה, 140 דף במשך שנה, עוד עמוד, עוד עמוד, מתקדמים לאט לאט, עוד ועוד ועוד, יום ליום מצטרף, שיעור לשיעור מצטרף, דף לדף מצטרף, ובסוף מגיעים, רואים, זכינו, אפילו עשינו קצת חזרה, הרגשנו איך שאנחנו זוכרים את הדברים, מרגישים הרגשה מאוד מאוד נעימה, וזו הזדמנות לכל אחד להתחזק הלאה, מי שיוכל להצטרף גם כן. הרי עכשיו אנחנו מגיעים למסכתות, 5 מסכתות, שהן כל אחת מהן היא בקושי שליש מהמסכת שעבר, שגם סיימנו עכשיו. זו הזדמנות, ככה בתקופה קצרה מרגישים, או, סיימנו עוד מסכת, כל מסכת זה עולם. כתוב לי שיורש מסכת, יורש עולם שלם. אנחנו לא יודעים מה הולך בשמיים עם הדברים האלה, עם ה... סיימנו מסכת, בן אדם בא, יש לו עוד מסכת שהוא סיים, עוד מסכת, הוא, זה כמו להבדיל, הפלאפלים שיש לקצינים, כן? אנחנו לא רואים את זה בעיניים, זה הרבה הרבה יותר מזה, כן? זה דרגות אחרות, כל אחד, סיים עוד מסכת, עוד מסכת, זה, וזה הזדמנות, וככה בשעה ביום, כל אחד מה שהוא יכול, שנזכה למלות את עצמנו ולהשיג ולהעלות ולהתעלות בתורה וביראת שמיים. וכל אחד יזכה שהברכה תבוא בביתו, השמחה ואושר ובריאות ונחת. כל אחד אריכות ימים ושנים, שנזכה כולנו יחד להמשיך הלאה לעבוד את הקדוש ברוך הוא בשמחה ובטוב לבב, עד ביד גואל צדק במהרה בימינו אמן. אמן.